נתחיל כאמור בקטע מן השבוע שעבר ואז אם נספיק נעבור גם לקטע הבא אבל נתחיל אז אני, אני מזכיר שמה שראינו בעצם בדברי המשח חוכמה שהוא מבחין בכך שגם בנוגע לשבת וגם בנוגע למצוות הפסח התורה משתמשת רבות בביטוי שמירה כן, ושמרתם את העבודה הזאת, ושמרתם את הדבר הזה, חג המצות תשמור, שמור את חודש האביב, ועוד כהנה, ואותו דבר גם בנוגע למצוות השבת, שמור את יום השבת, ושמרו בני ישראל את שבת, ושמרתם את השבת כי קודש היא וכולי, וכיוון שהביטוי שמירה בדרך כלל מתייחס ללא תעשה, אישמר, כל מקום שכתוב אישמר זה לא תעשה, אז הוא אומר בעצם שגם בש, בשבת וגם בפסח, בעצם כשיש לנו מערכת של מצוות עשה ומצוות לא תעשה, אני רואה גם את מצוות הלא תעשה, את גם מצוות העשה כבעצם סוג של מצוות לא תעשה. מיד נסביר, אני לא יודע איך, אבל זה מה שהוא טוען. ולכן הוא בא ואומר, שרק בשבת ובפסח אנחנו מפעילים את הכלל הזה, שכל שישנו בלב, ישנו בעשה. כל שישנו בבל תאכל המץ, ישנו בקום אכול מצה. כל שישנו בשמור, ישנו בשבת, ישנו גם בזכור בשבת. ולא נאמר את זה למשל, על מצוות כלאיים בציצית, כן? לא נאמר שכל מי שישנו בבל תלבש כלאיים, ישנו בקום עשה ציצית. למה? כי זה נאמר, הקשר הזה שאני הופך גם את מצוות העשה למצוות לא תעשה, זה בעצם רק במצו... בתחומים כאלה שבהם התורה מגדירה אותם כאת ה... תחום הזה כתחום שבכללו השמירה היא הדבר המרכזי, כן? בחג הסוכות למשל כתוב בפירוש חג הסוכות תעשה לך, בציצית כתוב בפירוש ועשו להם ציצית, לכן שם ברור שהעשה הוא הדבר המרכזי, לכן שם אי, אי אפשר לבוא ולהגיד שהעשה הוא בעצם סוג של לאו, נשים פטורות מציצית ונשים פטורות מסוכה אבל נשים חייבות במצע, ונשים חייבות גם במצוות העשה של השבת. זה מה שהוא טוען כאן. אני רק אקרא עוד משפט אחד משלו, ואז נסביר את הדבר הזה. ולכן בשבת, הוא אומר, כל העשין שבו המה כלא תעשה, ונשים מצוות בקידוש היום, כל שישנו בשמור, ישנו בזכור, וכן בפסח, עיקרו בלא תעשה. וגם האסין שבו יש להן דין שלא תעשה ונשים חייבות במצע כמובן נשים חייבות רק מצוות לא תעשה מצוות עשה של זמן גם נשים פטורות אבל גם אומר נשים חייבות דכל שישנו בלא תאכל חמץ דכל שישנו בקום אכול מצע ועיקר הדרשה מזה דלא כתיב עשייה במצע ובפסח מצע ופסח לא כתוב שם עשייה כתובה רק שמירה רק שמירה, לכן נשים חייבות. הוא מסולק מה שיקשו מכלאיים ומציצית בתוספות, מה שאמרתי לכם, תוספות שואלים, למה לא תעשה כל שישנו בבל תלבש כלאיים, ישנו בקום עשה ציצית, כן? זה לא שייך, כי במצוות הציצית נאמרה עשייה, בכל מקום שנאמרה עשייה, אז העשייה היא במוקד. רק בפזח ושבת שלא נאמרה עשייה, אז שם Uh, המוקד הוא uh, בלא תעשה ואז גם מצוות תעשה היא ביטוי בעצם של uh, לא תעשה. אז מלבד קושי אחד שאני אזכיר אותו כאן לכאורה, האם בשבת לא כתובה עשייה? זה לא פשוט. כתוב. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. אבל מה שיגיד לנו המשך חוכמה כמובן כשיבוא ליישב את הדבר הזה, כן? הוא יגיד שהעשייה נמצאת בצילה של של השמירה, כן? ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את שבת לדורותם, כן? ברור שיש עשייה בשבת, אבל העשייה היא בצל הש... השמירה ולכן זה נקרא לא תעשה. אבל בואו נבין לעומק העניין, מה, למה זה קשור בכלל? למה באמת אה, שנבוא ונאמר שהמוקד בשבת, כן, הוא דווקא השמירה, הוא דווקא הלאווים, ואם יש אסים בשבת, הרי הם משרתים את הלאווים, במובן מסוים, תכף ננסה להבין. אותו דבר הוא אומר גם בנוגע לפסח. עכשיו האמת היא, אני מתחיל בפסח. כי אני אגיד לכם את האמת, אני יותר מזדהה עם הרעיון של פסח, כן? שהוא אומר כאן, מאשר עם הרעיון של שבת. נגיד גם משהו על שבת, ולא נתחיל קודם כל מהרעיון מה של פסח. יש בפסח דבר מוזר ביותר, שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו. במצוות אכילת מצה. עד כמה מצוות אכילת מצה היא באמת מצווה פוזיטיבית. עד כמה היא באמת, בעומקה, היא מצוות עשה. או שאולי עיקרה ומהותה הוא קיום, אם תרצו, של הלאו שלא לא תאכל חמץ. אחת השאלות הקשות שרבים שואלים כל הזמן היא שיש הבדל מהותי בין חג הפסח לחג הסוכות. בחג הסוכות אנחנו מברכים על יש... ליישב בסוכה בכל אחד מן הימים, ולא רק בכל אחד מן הימים, אלא בכל אחד מן הימים, כמה פעמים, בהתאם לכמות הישיבות וכולי. בסעודות, לא משנה כרגע מתי בדיוק, אבל שם אנחנו רואים שיש מצוות עשה לשבת בסוכה. על אכילת מצה אנחנו נברכים רק פעם אחת? בערב תאכלו מצות. מה זה אומר? אז אני מזכיר, כתוב בכל התורה כולה שבעה תאמים תאכל מצות. אלא שפעם אחת כתוב ששת ימים תאכל מצות. בספר דברים. ואז אמרו חכמים, דבר שהיה בכלל, יצא מן הכלל, לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא, ובעצם המסקנה היא שכיוון שהיום השביעי בכלל היה, ויצא מן הכלל, שאז בעצם אין חובת אכילת מצה, אז לא רק ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד הכלל כולו יצא, שאין חובת אכילת מצה. אז מה נשאר? נשאר רק בערב תאכלו מצות. אז איך אני מסביר? למה בכל זאת תורה אומרת שבעת ימים תאכל מצות? נכון שיש כלל כזה בי"ג מידות שהתורה נדרשת בהם, שכל דבר שבכלל יצא לא ללמד על עצמו יצא ללמד את כלל כולו יצא, אבל אחרי שיש את זה, עדיין צריך להסביר מה התורה אומרת, למה התורה אומרת שבעת ימים תאכל מצות. אבל על פי המהלך של המשך חכמה, הדבר הזה ברור, כן? כשהתורה אומרת שבעת ימים תאכל מצות, היא בעצם אומרת לנו לא המצווה החיובית של אכילת מצה, אלא היא אומרת לנו בעיקר, כיוון שאתה לא אוכל חמץ, ממילא אתה אוכל מצה. כן? אבל אין מצווה, ל... זה לא מדויק שאין מצווה לאכול מצה, אבל המצווה לאכול מצה היא בעצם בעיקרה משרתת את הלאו של לא תאכל עליו חמץ. ואם ננסה לתת לזה גם משמעות עמוקה יותר, מעבר לפן הטכני הזה, חג המצות, או חג הפסח כרגע, אני, כשאני אומר את המשפטים האלה כרגע, אני לא, יש מקום להבחין בין חג המצות לחג הפסח, אנחנו מבחינים ביניהם, אבל הצרכים שלנו, אני לא נכנס כרגע, אני, אם תשמעו אותי אומר חג הפסח, אני מתכוון בעצם לחג המצות, בסדר? בהבחנה, בהנחה שמדובר באמת בשני חגים שונים, אז אני מתכוון בעצם לחג המצות. אבל בפי העם הוא נקרא חג הפסח, לכן אני אשתמש בביטוי חג הפסח בשביל הקלות של הביטוי. החג הזה, במהותו הוא חג שהקדוש ברוך הוא מערה עלינו רוח ממרום. כמו שאמרנו כמה פעמים, יסודו ביתרותא דלעילא. עם ישראל הוא עדיין לא בשל. הוא צריך לעבור תהליך עד שיגיע חג השבועות, כן? הוא עושה את התהליך הזה באותם שבעה שבועות כדי להיות כשר בסופו של דבר בחג השבועות לפעול. ולהיות ול... ראוי לפעולה. אבל בסך הכל בחג המצות או בחג הפסח, היסוד הוא כל כולו שאניסה האלוקים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי הקדוש ברוך הוא מחליט להציל אותנו אף על פי שעת עירום ועריה מן המצוות. במובן? לכן בעיקרו של חג הפסח הוא איסור אכילת חמץ. כי חמץ, החימוץ של הלחם, הוא הביטוי למעשה האנושי, כן? הוא הביטוי הזה למעשה האנושי. ומעשה האנושי הוא בעצם צריך להיות בצל. בחג המצות. ולכן, אם אני אוכל מצה, לא, מה שחשוב פה זה לא לאכול מצה. מה שחשוב פה זה לא לאכול חמץ. זה הדגש. כל זה בנוגע לחג הפסח. עכשיו אני בא לשבת. ובשבת יש לי שתי מערכות של אה, אה, מפגש, אם תרצו, עם השבת. כתוב זכור את יום השבת לקדשו, וכתוב שמור את יום השבת לקדשו. נכון? יש גם זכור וגם שמור. Intrigued. ועל פי קבלת חז"ל, שמור וזכור בדיבור אחד, כן? מה זה בדיבור אחד? מה? לא, זה כבר התוצאה של זה. מה פשט בדיבור אחד נאמרו? באותו דיבור, בבת אחת. תסביר לי, תעשה את זה. אני לא מצליח. <laughs> אז זה מה שחז"ל אמרו, מה שאין הפה יכול לדבר ואין האוזן יכולה לשמוע, זה מה שהיה. אבל האם אתם מבינים שבאמת זה, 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 זה שהקדוש ברוך הוא היה מחילה על הביטוי, כן, אני משתמש בלשון בני אדם, אין לי שום כוונה חלילה, כן, רק בשביל זה, הקדוש ברוך הוא היתרון שלו עלינו, שהוא אקרובט, יכול לייצר, להגיד שתי מילים בבת אחת, אנחנו חייבים להגיד, זכור, שמור או שמור וזכור תמיד אה, יהיה מילה אחת לפני השנייה והקדומה יכול יכול להוציא את שתיהן בבת אחת בלי זה, זה אקרובטיקה של, של הקדוש ברוך הוא זה מה שנאמר זכור ושמור בדיבור אחד? אני מקווה שאתם ברור לכם שלא, כן? וגם מה שכתוב שאין הפה יכול לדבר ואין האוזן יכולה לשמוע אה, לכאורה שתומך בכיוון הזה אנחנו ניתן לזה קצת איזושהי משמעות עמוקה יותר, בסדר? אבל בואו ננסה להבין, כן? כשאומרים לי זכור ושמור בדיבור אחד, דהיינו שיש בשבת, כן, באמת שתי מערכות, כרגע נקרא להן מקבילות, של ציוויים. מערכת אחת של מצוות לא תעשה, של איסורים בשבת, לא תעשה כל מלאכה, לא תבערו אש בכל מלאכותיכם ביום שבת, ולא תזרע ולא תחרוש ולא תבשל ולא ת, ת, תקצור ולא תלבן ולא ת, תדוש ולא וכולי, כל, ולא תכתוב ולא תבנה ולא תסתור. אין, הלווים האלה לא כתובים בתורה, כי הם, זה, אבל הם, זה מה שהתורה אומר, אומרת, שהיא אומרת לא תעשה כל מלאכה. ובצד הלווים יש מצוות עשה, ומצוות עשה שאנחנו מצווים בהם אה, בשבת, יש קידוש היום ודאי דבר תורה, כן? יש מצווה לקדש את יום השבת, זכור את יום השבת לקדשו, כן? ויש מצוות סעודה בשבת, יש... מה עוד יש? מצוות סעודה בשבת, כן, עוד מצוות עשה שיש לנו כבוד שבת, עונג שבת, אני לא יודע, כמה דהוראיתא אמה דה לא ניכנס לזה. יש... דיונים רבים וויכוחים גדולים, המסגרת שלנו כרגע היא לא המסגרת של הכניסה לעומק ההגדרות ההלכתיות, בסדר? אבל זה מה שיש לנו בשבת. האם זה כל כך פשוט לבוא ולטעון שעיקרה של השבת הוא בלאווים שבה ולא בעשים שבה? זה מה שאומר למשך חוכמה. לגבי פסח, יש איסור חמץ ויש מצעת מצה, אז אמרנו שיכול להיות שהוא באמת רואה את איסור חמץ כ... כדבר העיקרי ולא את מצעת המצה, ושם מצאתי מצאת, מצאת, לזה ביסוס גם בעולם ההלכתי, שבעצם אין כל כך מצווה לאכול מצה מלבד, בערב תאכלו מצות, ובעצם מה שנשאר לנו לאורך כל החג זה יותר הלאו של לא תאכל חמץ. כן? ואז אני יכול להבין שזה מה שנמצא במוקד, הוא יש איזה מצוות מצה, אבל המוקד הוא לא תאכל חמץ. אבל בשבת זה כל כך פשוט לבוא ולהגיד שהלווים הם הדומיננטים ולא עשים. יש יותר להבין. כאילו, לראות שבת ברמב"ם, זה הלווים, לא עשו. זאת התחושה שלך בשבת. שבת בעצם, גם וגם. לא, בלכות שבת ודאי מבחינה כמותית, כן? אז נדעי שהעיסוק בלאווים הוא יותר גדול מהעיסוק במלאכות, זה ל"ט מלאכות. כל מלאכה יש לה תסבוכות משלה. אז ברור שיש לך יותר מאשר מצוות קידוש, תכניסו גם שלוש עודות בשבת, אם נניח שגם זה, נכניס את זה כאילו למצוות התורה, קיבלתם שלוש עודות, עוד הדלקת נרות שבת, ודאי לא דאורייתא, אבל נניח שכבוד שבת זה... זה, שם יהיה לנו, אז אתה אומר מבחינה כמותית בוודאי שיש, צריכים להקדיש כמובן הרבה יותר תשומת לב למלאכות מאשר לזה, מבחינה כמותית, וזה אתה צודק, אבל אני שואל מבחינת העמדה הרוחנית באמת העשים של השבת הם בצילו, בצל האיסורים? אה, mm -hmm. אני אומר שוב, זאת טענתו של המשך חוכמה, זה מה שהוא טוען. Mm -hmm. במצע אני יכול להבין את זה, כמו שהסברתי קודם. כי אסור לי לאכול חמץ, אז מה אני אוכל? מצה, כן? היום אתה יכול להגיד תאכל את הפחי דמה, כן? זה אני יודע. זה, אבל אה, אני מדבר עכשיו בתורה, ב, ב, כשה, התורה, התורה מדברת, יש אה, האדם אוכל את האוכל הבסיסי, והאכילה, האוכל הבסיסי של האדם הוא, הוא לחם, אז אם הוא לא אוכל לחם מחומץ, הוא יאכל לחם לא מחומץ, כן? אז ברור לי, אני יכול להבין את הדבר הזה. למה בכלל ליצור היררכיה בין מצוות קידוש לאיסור העברת אה, אש? בסדר? למה להגיד שהעיקר בשבת הוא איסור העברת אש והקידוש הוא משמש את איסור העברת אה, האש ולמה לה להגיד ששתי המצוות האלה קיימות זו בצד זו יש עשה ויש להב אז אני מבין שקשה לו המשך חוכמה בדרך, של, במהלך שלו הוא מרוויח רווח גדול. כי הוא שואל את עצמו, איפה, איך אני יודע מתי, כן, התורה מוכנה לחייב נשים במצוות עשה של הזמן גרמה, מתי התורה לא עוזר לחייב נשים במצוות עשה של הזמן גרמה. והוא בא ואומר, בעצם התורה לא מחייבת נשים במצוות עשה של הזמן גרמה. אם את רואה מצוות שהתורה מחייבת אותן, זה בגלל שהעשים האלה הם קצת לווים. זה החשבון שהוא עשה. אני מבין את, את האינטרס שלו להגיע לשם, ואני גם באמת גם מסיר בפניו את הכובע, מדובר פה באמת בחידוש גאוני, בחידוש גדול. אבל אני רוצה להבין, אני לא יודע, אני מרגיש לא נוח בזה שאת מצוות השבת, כשאני בא לעשות קידוש שבת ואני מרגיש שאני הולך פה להיות, איזה, לעשות איזה מעשה גדול, ואני מרגיש שהמשך חוכמה מבקש לגמד לי את המעשה של הקידוש בשבת. להגיד לי שהוא בעצם עיקר השבת זה לא תעשה, זה לא תעשה כל מלאכה ויש גם עניין לקדש את השבת, אבל כל עניין לקדש את השבת זה רק בשביל שאתה תרגיש יותר טוב את הקדושה של היום ואז תיזהר יותר טוב מהמלאכות, מהאיסורים. ככה אני מבין שזה מה שהוא רוצה לומר לנו. עוד שנייה, אבל אתם מבינים האם אנחנו באמת מזדהים, האם באמת... קל להבין את המהלך הזה? כן. רב, אם בסוף מבינים באמת שהמטרה הכללית בשבת היא לשבות, אז ברור שבשביתה החוסר העשייה הוא הרבה יותר מסיבי מאשר העשייה. טוב. השאלה היא, אז בוא נשאל את עצמנו עכשיו, לאור שאלתך, אז בוא נשאל את עצמנו. מהי השבת? האם באמת בשבת העיקר הוא לשבות? מה? זה השם שלה. זה השם שלה. <laughs> זה השם שלה, נכון. אתה צודק, מה אני אגיד? זה השם שלה, אוקיי? Okay. Oh. אז באמת, אז כמובן אם אני הולך עם הכיוון הזה, כן? אז יותר פשוט. כי כאן השבת הוא בעצם החידלון מן העשייה האנושית, כן? ואז אם השבת יקרה הוא הפסקת הפעילות האנושית, אז אני בעצם זה המוקד. אז למה, מה, מה תפקידו של הקידוש? למה בכלל צריך לקדש? אם העיקר הוא להפסיק? <ע> <ע> אני חושב שהרעיון הוא שכשאנחנו מקדשים את השבת, אז אנחנו מבינים מה שהוא על היום הקדוש הזה, וממילא זה מחזק אצלנו את... הרעיון הזה, התפקיד, הקידוש, כמו שאמרתי, נועד יותר כדי לחזק אצלנו את ההודעה שבשבת אנחנו לא פועלים. שבת זה יום קדוש אנחנו לא נוגעים בו, כן? אבל אני בכל זאת מתקשה בזה. כיוון שהשבת, אנחנו, אני רואה בפן החיובי של השבת, כן? איזשהו מהלך משמעותי, לא רק השבת היא לא רק איזה יום של משהו שמבהיל אותן. כשאנחנו מדברים על שבת מעין עולם הבא אדם מגיע להישגים בשבת, כן? או לרמות רוחניות שבת הן רמות מאוד מאוד משמעותיות. כן? ישמח משה במתנת חלקו. כי עבד נמן קראת לו, ונתת לו שמירת שבת, אבל שמירת שבת הזאת, זו מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן למשה, ישמע, משה מתנת חלקו. אז אם כל המתנה הזאת, כל הערך שלה הוא בזה שאתה צריך לשבות, בזה שאתה לא, לא צריך לפעול כלום, אני לא יודע כמה מתנה גדולה זאת. מתנה אחת יש לי בבית גנזי בשבת, שמע, ואני נותן לכם אותה, אומרים חז"ל. כן? ואפילו חז"ל אומרים לנו שהשבת באה להתלונן אצל הקדוש ברוך הוא לכל הימים נתת בן זוג לראשון, לשני, לשלישי, לשרבי, לחמישי, לשישי, ולי לא נתת בן זוג. אמר לה הקדוש ברוך הוא, יש לך בן זוג, עם ישראל זה הבן זוג שלך. אז קשה לדומר את כל הרעיונות האלה, כן? עם כל מגמת השבת היא כמו שאתה אומר, לשבות, לחדול מהעשייה, לבטל את הפעולה האנושית, כי כל הרעיון הוא להגיד שאני לא עושה. לכן אני מבקש, כן, אני מבקש לומר כאן, כיוון שאני רוצה שנתבונן בו לרגע, ויכול להיות שהוא ייתן לנו משהו במשמעות הזאת. אני מוכן לקבל שעיקרה של השבת הוא באי עשייה. אבל זה לא אי עשייה שנובע מן הצורך של האדם, או מן זה של להגיד לאדם, כן, אתה לא עושה כלום בשבת, כי הקב"ה אה, הוא שבת. שיש לבים עשה השם את השמים את הארץ, והיום השביעי שבת. כן, וישבות ביום השביעי, כן, ואז וישבות אלוקים מכל מלאכתו אשר עשה, וכולי, ואז, על כן צווחה השם לשמור את יום השבת, כן? זה לא רק הניסיון הזה לחדול וכולי. אני רוצה להתבונן על המחדל הזה מן העשייה, כן? במובן עמוק יותר. כשאדם עומד מול תופעה אדירה. בסדר? בוא אה, לרגע, ניקח דוגמה מן החיים, לא מענייני הקדושה. סתם נדבר. אתה רואה, אתה עומד מול תופעה מדהימה. אתה, אתה נוסע לאיסלנד ועומד מול איזה הר געש שמתפרץ למול עיניך. בסדר? אתה מטייל לך שם ומגיע לגבול קנדה, ארה״ב, כן, מאיזה דוד שלא תרצו, בואו נלך ככה מהמקום שככה מפלים שם נראים בצורה יותר טובה, דווקא מהצד הקנדי של הגבול, ואתה עומד שם ורואה את מפלי הנייגרר, ואתה רואה שם את המפלים האדירים האלה. מהי התחושה שעוברת לאדם מול החוויה הזאת? מה, איך הייתם מגדירים את החוויה של כל אחד מה הוא מרגיש כשהוא עומד מול עוצמה כזאת, חוויה אדירה שכזאת? אני חושב שהנקודה הבסיסית ביותר היא לך דומייה תהילה אלוהים. זו, זה סוג אחד של תחושה, של תגובה. כשאתה פוגש כביכול את השכינה, את קודשא בריך כן? סליחה שאני עברתי מן המפלים או מהגזר אל זה, אבל אני, הזמן עוזר לי, לכן צריך להגיע גם לנמשל, כן? אתה פוגש את השכינה במלוא הופעתה. ומה זה עולם הבא? כשאני אומר שבת מעין עולם הבא? צדיקים יושבים ועטרותיהם בין ראשיהם ונהנים מזיו השכינה. בשבת יש את ההופעה האלוקית העוצמתית ביותר. זה דוגמה של סוג אחד של תגובה. יש גם סוג אחר של תגובה שיכול להיות. כשמשה רבנו היה במדבר, והוא פתאום מתבונן ורואה שם במרחק, והנה הסנה בוער ואיננו, הוא קל, נכון? מה משה אומר? אסור הנברא. לפעמים כשאתה עומד מול תופעות כאלה, אז ה... יש גם גישה שאומרת להתקרב, לראות אותן מקרוב, להיות שם בפנים, להיות חלק מן המראה, לא לעמוד מהצד, לא לעמוד מנגד. ואכן הקדוש ברוך הוא אומר לו, של נעליך מער רגליך, ויש פה איזה מין רצון ושוב, רצון להתקרב, ויש איזשהו ריחוק. ובעצם הרבה יש בזה את המושג הזה של אהבה ויראה, כמו שהרמב״ם מתאר בתחילת הלכות יסודי התורה בפרק ב', כן? שכשאדם עומד מול הנשגבות האלוקית, מצד אחד, צמאה נפשי לאלוקים לקהל חי, כי היה אל תהרוג אלפי קמיים, כי נפשי תהרוג אליך אלוקים, האדם שואף. להתקרב כמה שיותר, ומצד שני, מה אנוש כי תזכרנו, בן אדם כי תבגדנו, הוא, הוא פוחד ויראה, ומתמלא פחד ורעדה, איך הוא יכול בכלל להתקרב לקודשיו. והתנועות האלה, התנועות המנוגדות האלה, כן, הם שתי התנועות האלה של הזכור ושמור בשבת. שהזכור אומר אני יכול לפעול בתוך הקדושה, גם אני יכול לקדש את השבת, זאת אומרת גם אני יכול לתרום לתמונה אשר נראית כאן, והשמור אומר לך אל תפגע, יש פה, תיזהר, יום כל כך קדוש, אתה פוגש את השכינה במלוא עוצמתה, זה לא משהו נגטיבי, אתה אומר לך, לעמוד ולך דומיית תהילה זה לא רק נגטיביות, זה אומר להשתאות אל מול המראה ולעמוד אל מול הנשגבות הזאת אל מול השגב הזה שאנחנו מתבוננים בו. ולפחות המשך חוכמה סבור. שהתנועה היותר דומיננטית בשבת, כן, היא התנועה הפסיבית, כן, כי באמת, כמה אנחנו, מה אדם יכול לבוא לעשות אחר המלך, אחרי שהגדול ברוך הוא בירך את השבת וקידש אותו, אנחנו יכולים להוסיף משהו, כן? אבל הגדול ברוך הוא לא מזלזל במעשים שלנו, וגם דורש מאיתנו לעשות משהו, כן? אבל בעיקר, בעיקר, אומר המשך החוכמה, הרעיון של השבת הוא ההשתאות של האדם אל מול השגב האלוקי. ולכן, ההשתאות הזאת צריכה שמירה, שחלילה, חלילה לא לפגוע בה. אם אני מתבונן כך, אז יש מקום קצת להתחיל לקרב את זה לשכל, כן? ולא להישאר עם שבת, שזה רק יום שהוא מאיים. כי אם השבת הוא רק יום מאיים, אני קשה לראות בה את המתנה הטובה. אבל אני כרגע מסביר לא האיום של השבת, אלא כשאני אומר שהלא תעשה, או השמירה מזה, זה, זה הזהירות של האדם מלפגוע ב... שגב, בקדושה העליונה הזאת, והצורך של האדם להיות אל מול הקדושה הזאת ב... בהתבטלות אל מולה. מובן? עד, <עד> כאן.